שלום וגם ברכה לכל געתון, זו כרמית בסרטון חיזוקון, נציגת צוות חיזוק געתון. מאז שנפגשנו במפגשי השיח, איבדנו את כל מה שעלה. ארגנו וסידרנו לפי נושאים וגם לפי סדר קדימויות, כפי שעלו מהמפגשים. הנושאים שעלו לפי סדר הקדימויות הם חוסן חברתי, כולל קבלת החלטות והתייחסות למנהלים ממלאי תפקידים, חינוך, חוסן כלכלי וצמיחה דמוגרפית. התחלנו לטפל בקבלת ההחלטות. זה מאתגר ומרתק ומרגש ומעייף ומשמח עד מאוד. הכל מכל כל. קבענו יחד עם הדס איך נעבוד איתה ועם הצוות שלה בתחומי הצמיחה הדמוגרפית, הצעירים וגם התרבות. כמובן והכל בהתאמה לכל מה שעלה מכם ציבור יקר. אותו דבר נעשה עם רעות בתחום החינוך. את עיקרי המפגשים שהתקיימו עם הצעירים העברנו להדס, וחלק מהדברים כבר מטופלים בצורה מעשית. כמובן שהתקנו את החבר'ה, כמו שאנחנו מעדכנים אתכם. היינו אמורים להיפגש איתכם לפני שבוע בערך, אבל אסתי הייתה חולה לצערנו ונאלצנו לבטל. אז ניפגש ב-11 במרץ, והלוואי שתבואו בהמוניכם, שנוכל לשתף אתכם בחשיבה שלנו, ונוכל לדבר ולהקשיב פנים מול פנים. אז שיהיה לכולנו שבוע מבורך.